למה עם ישראל נקרא עם ישראל? על שם יעקב אבינו. יעקב אבינו נלחם עם המלאך. המלאך אומר לו, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי עם ישראל. למה? כי שרית עם אלוקים ואנשים ותוכל. זאת אומרת, הייתה לך מלחמה איתי. ואיך אומרים, נתת לי פייט. נלחמת איתי והצלחת, ניצחת אותי. הוא היה צריך להתחנן לו במלאך, טוב, שלחני כי עלה השחר, שחרר אותי, אני צריך לעשות שם שירות ותשבחות עם בורא עולם, לבורא עולם. יעקב נלחם. עכשיו יעקב אבינו, מה אתה נלחם? מדובר פה במלאך, מדובר פה במשהו רוחני. אתה נלחם משהו רוחני במישהו ששר בלי מסכות לבורא עולם? יעקב זה לא עניין אותו. הוא ראה שיש מלחמה, צריך להילחם, אז הוא נלחם. על שם זה קרא לו המלאך ישראל. אנחנו נקראנו עם ישראל על שם המלחמה, כי שרית עם אלוקים, על שם המלחמה. יהודי זה לוחם, בטבע שלו יש לו את הגן הזה של לוחם. יש איזה חבר אחד שהייתי באמריקה, ובמנהטן נתן לו איזה קושי אחד, 2.10 מטר, ענק, ענק, ענק. לראות כזה בן אדם זה לא חוויה טובה, זה לברוח ממנו רק. פעם הצטלמתי עם איזה יהודי אחד בלוס אנג'לס שהוא 2.10 מטר. אולי כזה רזה, ילד טוב, חמוד, אבל שזה קושי גדול כזה, אתה יודע, עם חניה של סוברו, יש לו פה משהו מפחיד. זה לא כיף לך לפגש כזה בן אדם. והוא חשב שהבחור, הוא הסתכל על החברה שלו, אני יודע מה הוא חשב, עשה שם איזה. הוא קם אליו, בא לתת לו סתירה. עכשיו, מה עושה בן אדם הגיוני? בורח! תברח מהר! מתוך הסתירה אתה נכנס לתוך איזה שמשה של רכב, תברח! הבחור, אגב קוראים לו דוד, כמו דוד המלך, בא נתן לו, קפץ עם אגרוף לתוך הסנטר שלו, פרח! תקשיב, זה היה מחזה מפחיד. הקושי נפל כמו בול עד, הלך. שאלתי אותו, מה האב האמינה שלך? מה ההיגיון שלך ללחום איתו? הרי אם הוא ילחם איתך, הוא ירוג אותך. זה מסוכן. ככה אני אומר לי. יהודי יש לו כוח של מלחמה. יהודי יש לו כוח שהוא יודע בגנים שלו, בלי שהוא ירצה אפילו. אנחנו רק צריכים לפעמים לעורר את זה. הוא יודע שמי שנמצא מולו, לא אני מנצח אותו, אלא בורא עולם. אני צריך להילחם.